מצלמת ספורט שקיבלנו מאתר גירבסט. המציאות מאיבי כבר מתחילים, שערו איתם. אז המוצר הבא שקיבלנו, מצלמת ספורט, מאתר גירבסט קיבלנו את המצלמה, המצלמה של חברת איקן ואלפורייז, שתי חברות סיניות שהתאחדו בעצם ויצרו מצלמה חדשה. מצלמת ספורט מדגם V50 Pro, היא בעלת צ'יפ של אמברלה וחיישן סוני IMX258. על פי היצרן מדובר במצלמה שיכולה לצלם באיכות של עד 4K ב-30 FPS. אם אנחנו מורידים את האיכות ל-1080 או 720p, אז בעצם ניתן לצלם כבר בקצב של 60 FPS. מבחינת תמונות אנחנו מדברים על תמונות באיכות של 12 מגפיקסל. המצלמה, כמו שניתן לראות, מגיעה פה עם שלל אביזרים בתוך נרתיק נחמד. המצלמה מגיעה בתוך כיסוי עמיד במים, הכיסוי ניתן להיכנס איתו למים עד לעומק של כ-30 מטר, משהו מאוד סטנדרטי בכל מצלמות ספורט שראינו עד עכשיו. ניתן לפתוח את הכיסוי הזה, כמו שראיתם הוא סגור מאוד חזק, ומעט לשמור על המצלמה, ואנחנו רואים את המצלמה פה בפנים. מבחינת עיצוב של המצלמה, עיצוב מאוד דומה לכל המצלמות האחרות, עיצוב מאוד סטנדרטי, בעל מסך בגודל של 2 אינץ', כמובן מקום להרחבת חריץ זיכרון, חיבור למיקרו HDMI ומקום למיקרו USB על מנת להטעין את המצלמה. המצלמה מגיעה עם סוללה בפנים, סוללה של נפח של 1050, מספיקה לזמן המתנה של כ-10 שעות, צילום מספיקה כ-50 דקות. מבחינת המארז, נוסף יש לנו כאן שלל מאוד גדול של אביזרים. דבר ראשון, יש לנו כאן בעצם שלט לשליטה רחוק על המצלמה עצמה. השלט עצמו ניתן לחוץ על מנת לעשות וידאו או לחוץ על מנת לעשות תמונות. יש כמובן סרט שמגיע, סרט רצועת בת, שניתן לחבר עליו את המצלמה, ואז ניתן לשים את זה על היד על מנת לשלוט מרחוק במצלמה. המצלמה גם יש לה כמובן אפליקציה ייעודית למצלמה, על מנת שאפשר לשלוט גם דרך הסמארטפון, לא חייבים את השלט, גם בסמארטפון אפשר לשלוט. אביזרים נוספים שיש לנו כאן, יש לנו כאן עוד מין אוסטינג כזה למצלמה. ההבדל בין האוסטינג הזה לאוסטינג נגד מים, העיקרי שברגע שאנחנו שמים את המצלמה פה, המתקן הזה בעצם הוא אטום. אם אנחנו רוצים משהו שישמעו את הסאונד, אז פה שומעים קצת פחות טוב את הסאונד, בגלל שזה אטום, אז בעצם יש איזשהו מן עד. אם אנחנו לא צריכים נגד מים, אז יש לנו בעצם את המתקן הזה למצלמה. המתקן הזה מצוין, אם אנחנו רוצים להשתמש בחצובה, שזה גם עוד משהו מדהים שמביאים פה, בדרך כלל חצובה אין. ואם אנחנו רוצים להשתמש במשהו נגיד בחוץ, אז דווקא פה במקרה הזה המתקן הזה יותר טוב לנו. במתקן הזה כמובן ישמעו יותר טוב את הסאונד, לא יהיה כאן איזושהי אטימות ולא יהיה שום בעיה. כמו שאמרתי, מגיע עם חצובה מאוד נחמדה, אפשר להחזיק וכמובן ללכת ולצלם ביד. אפשר כמובן להעמיד את החצובה בכל מקום שרוצים, בשלט לשלוט, אם אנחנו רוצים לעשות צילום מרחוק, צילום משפחתי, מניחים, לוקחים את השלט, מצלמים וידאו, תמונות, זה משהו מאוד מאוד שימושי שבדרך כלל לא מגיע במצלמות ספורט אחרות, אפילו לא ראינו עד עכשיו כן מישהו ששולח חצובה, פה זה דווקא משהו מאוד מאוד נחמד. בנוסף, יש לנו פה את הקבל מיקרו USB, יש לנו כאן כל מיני זיקונים שקיבלנו, עוד בורג שכמובן זה לכל החלקים הנוספים שיש פה בפנים, אם זה חלקים לאופניים או לכל מתקן אחר שאנחנו רוצים לתפוס עליו את המצלמה, וכמובן עוד שתי תופסנים כאלה, זה כמובן גם תופסנים שבעצם המתקנים מתחברים אליהם, אם זה מפה מתחבר, זה מתחבר פה וכמובן ניתן לשים עליו את המצלמה. יש לנו שתיים כאלה, על מנת שאפשר יהיה לתפוס את המצלמה כמו שצריך. בנוסף, קיבלנו מאתר גירבס גם כרטיס זיכרון של חברת AlphaWise. גירבס מאוד ממליצים על הכרטיס זיכרון הזה, מדובר בכרטיס בנפח של 60 ג'יגאבייט, U3 בקלאס 10, במהירות של עד 80 מגאבייט לשנייה. הכרטיס זיכרון הזה יחסית הוא זול, הוא עולה $99 והוא מאוד זול, בדרך כלל יש חשש בכרטיסי זיכרון, אם הם מספיק איכותיים על מנת לצלם איתם דברים. לא היינו רוצים לקחת כרטיס זיכרון לא איכותי ושכל התמונות שצילמנו בעצם יימחקו, לכן בדרך כלל כרטיס זיכרון יש תמיד איזשהו חשש, ואנחנו ביקשנו מאתר גירבסט לקבל את הכרטיס זיכרון הזה על מנת לבדוק אותו, לבדוק את האיכות שלו, ננסה לצלם בו סרטונים אפילו של 4K, הוא אמור לתמוך גם ב-4K, ובאמת נראה שהוא שומר על האיכות של התמונות, שום דבר לא נמחק, שום דבר לא נפגם. וזה גם עוד מוצר שאנחנו נזכור אותו.
אנחנו עכשיו ניקח את המצלמה הזאת קצת לניסוי, אנחנו קצת נצלם איתה, ננסה כל מיני מצבים שונים לעשות צילום של המצלמה, ובאמת נוכל לקבל חוות דעת אמיתית על המצלמה ועל האיכות שלה, נוכל לדעת באמת עד כמה היא מצלמה טובה כמו שהם טוענים. המחיר שלה יחסית מאוד מאוד זול, זה $57.99, מאוד זול למצלמות ספורט. אני מאוד מקווה שגם הביצועים שלה מאוד טובים, ואם כן, אז כמובן, זה כמובן ערך מאוד גבוה למחינת המחיר שלה. אז אנחנו נתחיל לצלם ונחזור כמובן אחרי שיהיה לנו חוות דעת אמיתית על המצלמה. אז אנחנו משתמשים במצלמה הזאת כבר במשך כשבוע. נתחיל ונאמר שקודם כל ביחסית לתג המחיר שלה פחות מ-$60 למצלמת 4K, אנחנו מאוד מרוצים מהתוצאות ובהחלט היינו ממליצים עליה. אנחנו כמובן נצרף סרטונים שצילמנו על מנת שתוכלו להתרשם בעצמכם האיכות. כמו שאמרנו, מדובר במצלמת 4K, מגיעה עם שלל מאוד נרחב של אביזרים, יש פה המון אביזרים שמגיעים, במיוחד למשל החצובה כמו שאתם רואים פה, שזה משהו שבדרך כלל לא מגיע, כמו שראינו מקודם, כל מיני אביזרים מאוד מאוד נוחים שמגיעים פה במארז, כולל השלט הנחמד הזה שאפשר כמובן עם רצועה לשים אותו על היד ולצלם מרחוק. מי שכמובן לא רוצה להשתמש באפליקציה, כמובן יש גם אפליקציה יהודית למצלמה. מבחינת האיכות של המצלמה, הדבר הכי חשוב, אנחנו כן נוכל לומר שביום התמונה יוצאת טובה. אני מדבר באיכות של 4K, רואים שזה 4K, רואים תמונה טובה. כן, אם תשוו אותה למצלמה כמו GoPro למשל, לא, זה לא מגיע לאיכות של GoPro, אין ספק. אבל יחסית לתג מחיר שלה, פחות מ-$60, קחו כל מצלמה אחרת באותו רמה, המצלמה הזאת היא הרבה הרבה יותר טובה מכל מה שנתקלנו בעד עכשיו. בסך הכל התמונות ביום, כמובן נציין שכן ביום, מאוד מאוד איכותיות, רואים תמונה חלקה, ברורה, מאוד מאוד אהבנו את האיכות. כן, חיסרון שמצאנו במצלמה הזאת מבחינת הצילום, זה צילום בלילה, כמו רוב המצלמות ספורט, לא רק המצלמה הזאת, אגב, הרבה מצלמות ספורט, בלילה הן לא איכותיות. המצלמה הזאת נראית מאוד מגורענת, הצילום מאוד מגורען בלילה, ולא מספיק איכותי, במיוחד אם יש אור בוהק מזווית מסוימת, אז עוד יותר רואים את הגירעון של, של הסרט, וזה עוד יותר מוריד את האיכות. אז אם אתם מתכננים לצלם המון בלילה, המצלמה הזאת בהחלט לא בשבילכם. אם זה יותר צילום יום, או בקיץ, או בריכות, או כל דבר אחר, אפילו בים, המצלמה הזאת מצוינת. היא נותנת איכות תמונה מאוד מאוד טובה. אנחנו, כמו שאמרתי, אני אצרף סרטונים שצילמתי, על מנת שתוכלו להתרשם מהאיכות בעצמכם. ולראות את האיכות. הצילום ביום הוא איכותי מאוד, אז מי שמחפש לצלם ביום, אז יש פה מצלמה באמת איכותית, תג מחיר מאוד מאוד זול, פחות מ-$60, זה באמת מחיר זול למצלמת 4K, ביחס לכל מצלמה אחרת שתמצאו בתג מחיר הזה במיוחד, לא תמצאו מצלמות איכותיות, כל מצלמה שניסינו עד עכשיו, שהיא עומדת בערך במחיר הזה, הייתה ממש אכזבה, ממש נפילה, פה אנחנו מאוד מאוד מרוצים מהתוצאה שקיבלנו. דבר נוסף, כמו שאמרנו, אנחנו קיבלנו מגירבסט גם את הכרטיס זיכרון שלהם, של Alpha Wise. כרטיס זיכרון שעולה כ$10 של 64 ג'יגה. גם הכרטיס זיכרון בסך הכל היינו מרוצים. אנחנו השתמשנו בו בסך הכל אמנם כשבוע, צילמנו בו את הסרטונים במצלמה. לא היינו שום בעיות, כל הסרטונים הורדנו אותם למחשב, הכל נראה תקין, לא היה שום בעיות, שום בעיות בצילום. אז בינתיים הכרטיס הזה עשה עבודה טובה, נראה שהוא כן כרטיס אמין ואיכותי שיכול לצלם גם באיכות של 4K. 64 ג'יגה ב-$10 זה מחיר טוב, גם לפעמים יש כל מיני מבצעים בגירבה שאפשר גם למצוא אותו אפילו בפחות, אז זה גם אלטרנטיבה מאוד טובה לכרטיסי זיכרון היקרים יותר שיש היום. כמו שאמרנו, בסך הכל אנחנו חושבים שהמצלמה הזאת היא מצלמה כן איכותית, תג מחיר שלה הוא מאוד מאוד נמוך, האביזרים, הנרתיק וכל האביזרים שמגיעים פה, אם זה חצובה, השלט, כל האביזרים הנוספים לתפוס אותם, אני חושב שבאמת באמת יש פה תמורה למחיר. זהו, אנחנו מקווים שאהבתם את הסרטון, נשמח אם תעשו לנו לייק, ואם עוד לא עשיתם נשמח לסאסקרייב. אנחנו היינו מציאות מ-eBay, תודה שצפיתם.